שלום יובל, מה הסוד שגילית? שאי אפשר להתחתן עם בנות. מה זאת אומרת אי אפשר להתחתן עם בנות? את יכולה להסביר לי? כי זה לא טוב, כי אם אין חתן אז לא יכולים להתחתן. זה חכמת, ומי הסביר לך את זה? מי לימד אותך את זה? רק כי זה היה בטוב נרסי, וסיפרתי זה. אז בת יכולה להתחתן עם בת? לא, ובן יכול להתחתן עם בן? לא, אז עם מי בן יכול להתחתן? עם בת. נכון? נכון, חתן חכם. וכלה. נכון, חכמה שלי. אם רק בן אחד להתחתן, אז לא יכולים לעשות את המסיבה של החתן והכלה. נכון, לא יכולים לעשות את המסיבה. אם יש שניים, חתן וכלה, אז אפשר. איזה גאון את. ולאן אנחנו נוסעים עכשיו? לקניון. לקניון? מה יש בקניון? אפשר, יש הרבה ילדים ואפשר להשתולל. ואת רוצה להשתולל? יש לך כוח? כן? את רוצה לאכול קודם מרק? לא, או ללכת ישר להשתולל? אפשר להשתולל. טוב, אז תביא לי מנשיקה. נשיקה לאמא. מי אוהבת אותך? למה את עושה ככה? אני מצלמת אותך. מי אוהבת אותך הכי הרבה בעולם? אף אחד. אמא. אבא. תגידי ביי למצלמה. ביי מצלמה.